מיד לאחר מכן הוא נשלח לשייט בירקון. איך להפליט עם סוג ההורים? לאן הוא אמור להפליט? המפרס וכובע מלאך צוללת צוללת האופק זהוב ואני עם שייטת וצי ברווזים מפליג עד אין סוף עד אין סוף שוטי שוטי ספינתי. בשביל המשימה הבאה צריך הרבה ביטחון והיא תתבצע על גדות הירקון. מכיר טיפוס? גיל, למי שלא יודע, הוא בחור חובב אתגרי אקסטרים. תקציב ההפקה, מה לעשות? לא אפשר לשלוח את קרן לסין עם ג'י פי סוזו, אבל לקיר טיפוז היא נשלחה, ועוד איך נשלחה. גיל אשר סבא מפעילות גופנית נשלח לנפוש בקניון רמת אביב. בקניון חיכו לו מלכה, אמו וחמדה, דודתו, אשר כויסו לעזור לגיל לקנות חולצה חגיגית לקרן. בסוף היום הפגשנו את הזוג אשר לא יכול היה לחכות ולספר אחד לשני את מאורעות היום הקשה שעבר עליו. כמעט הגעת לנופה ולנחלה, עליך לשום נקודת ההתחלה. הביתה? אולי קהו עיניו והיא עומדת שם צוחקת אליו. קח לך השמש בגבי, כן אני מרגיש אותה איתי כאילו עכשיו. הזמן עוקר וכבר נוגע בי. תודה רבה שהייתם איתנו בתוכנית המשימות המיוחדת לחתונה של גיל וקרן. אני מקווה מאוד שנהניתם ולמדתם להכיר את הזוג מנקודת מבט אחרת לחלוטין. מזל טוב.